למה הדרקון בא לפה? למה הדרקון בא לפה? לא, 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 לא. לא, לא, נתבר שהוא בא. לא! למה לא אמרתם לי? למה? לא! אמרתם לי! אני... לא! לא! למה? אני הייתי כל כך טוב! אני הייתי כל כך טוב! אתם שיקרתם לי, אני לא מאמין, אני לא מאמין, אחי, אני לא מאמין, אני לא מאמין. אני לא מאמין שזה קורה, אני לא מאמין, אחי. אני לא מאמין, אחי, אחי. אני לא מאמין, אני לא מאמין שזה קורה לי. אחי, למה עבדתם עליי? למה, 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 למה? אני כזה נחמד אליכם, אני כזה טוב אליכם. איך לא אמרתם לי שהדרקון יכול להעיף אותי? תראו לי, אני נפלתי! אני שמחתי עליכם ואתם בגעתם בי, אני באמת בוכה.